אני מאוד שמחה שבאתם. אני שמחה להזמין את השר לענייני מודיעין, השר יובל שטייניץ. שלום, אדוני. תודה רבה שבאת. מה יש לך להגיד? שבת שלום, גברתי, ושבת שלום לכולם. תגיד לי, מה יש לכם שאתם מיד הופכים אותם לאנטישמי, ואיזה מין מסבירי פנים אנחנו? איזה מין מקבלי אורחים אנחנו? קודם כל, צדקת בהערה שלך, גם קרי, שיש איתו לעתים מחלוקות, וזה לגיטימי, וגם נשיא הפרלמנט האירופי, מרטין שולץ, הם שני אנשים שהם בהחלט ידידי ישראל, ובאמת אסור לערבב בין העובדה שלפעמים יש ויכוחים ומחלוקות גם בין ידידים, ולהפוך את הידידים לאויבים. מה שקרה עם שולץ בכנסת היה ממש טרגיקומי. האיש בא מלא רצון טוב. אני דרך אגב נפגשתי איתו בתחילת ביקורו בארץ, לפני הופעתו בכנסת, בבוקר של יום רביעי, לאחר מכן הוא נפגש גם עם נשיא המדינה ועם גורמים אחרים, ואז הוא הופיע בכנסת. האיש נחשב לידיד ישראל באירופה, ולא רק זאת, אלא שבשנה האחרונה שהתרבו הניסיונות לדלגיטימציה ואפילו הקריאות להטיל חרם על ישראל, אחד הדוברים הכי ברורים ובהירים באירופה נגד חרם על ישראל, הוא מרטין שולץ, ובפגישה איתו בבוקר, הוא אמר לי כך, אני יודע שאתה כשר המודיעין אחראי גם על כל עניין המאבק נגד החרם והדלגיטימציה, אני לשירותך. ואז הוא הגיע לכנסת, ובצד נאום שהיו בו חלקים פרו-ישראלים, מאוד ברורים ומובהקים, אמר זה משהו בעייתי קצת, משהו קצת בעייתי, לא, אולי לא. מידע קלה. הוא בעצמו, אני חושב, מבין שזאת הייתה שגיאה. הוא אמר דבר שהוא לא רק לא נכון מבחינת נתונים, שהוא לא בדק, אלא גם לא נכון מבחינת העובדות. אני חושב שהוא היה צריך להיזהר בדבר הזה. אני חושב שהוא גם מבין את זה. הוא הרי לא רצה לחולל פרובוקציה. הוא בא כידיד. אז הוא עשה טעות, ומצד שני, לדעתי, גם אותם חברי כנסת שיצאו החוצה, זו הייתה תגובה מוגזמת, לא נכונה, הייתה פה טעות אומללה מכל הצדדים. היא באה על רקע של סוג של כוחנות שאנחנו ואפסנו, עוד מותר לנו הכל, אנחנו יכולים להעליב כל אחד, כי אנחנו צודקים ואנחנו תמיד צודקים, ואף אחד לא יגיד לנו מה נכון, ולכן יכולים שרים וחברי כנסת לקום ולצאת ולהעליב ולהשפיל, ותכף גם נגיע לקרי. איך מתקנים נזק הזה? דרך אגב, אני רק רוצה להזכיר לך, שהחזיון הזה, לצערי, אני חושב שהוא לא נכון, של מחאה מהסוג הזה, קרה גם לפני שלושה שבועות שביקר פה הרפר. רק שאז זה היה מהצד השני, מהצד השמאלי, יצאו חברי כנסת ערבים, אולי גם חלק מהשמאל, במחאה על חלק מהדברים שאמר ראש ממשלת קנדה, הרפר, גם ידיד גדול לישראל. אז יש בכנסת מין סגנון כזה של חברי כנסת, מהקצוות, גם מימין וגם משמאל. גם מהשמאל עשו את אותו דבר, רק להרפר. לא לשולץ. לדעתי, שבא אורח ומוזמן לדבר בכנסת, גם אם הדברים לפעמים לא נעימים או צורמים, למפלגה כזו או אחרת, ראוי לנהוג כבוד באורחים, ודאי בידידים, וכל האורחים שהזכרנו עכשיו הם ידידי ישראל. עכשיו בוא נדבר רגע על... דרך אגב, אולי אני אומר לך בהערת אגב, אני שוחחתי אתמול. אני חמת אותו את שולץ? טלפונית עם שולץ. כן. אני פשוט שוחחתי איתו כי קבענו לשמור... הוא יבוא לפה שוב או שאנחנו גמרנו איתו לגמרי? הוא יבוא לפה שוב, והוא הודיע לי שהוא יישאר ידיד ישראל. באמת? והסיבה ששוחחתי איתו... הוא מציל נפש. הסיבה ששוחחתי איתו זה שאנחנו החלטנו לתאם בינינו, והוא התנדב לסייע לנו במאבק כנגד הניסיונות לקדם כל מיני אחרמות כנגד ישראל באירופה. לכן קבענו להמשיך לשמור על קשר, והוא ימשיך לסייע לנו. הוא מאוד הצטער על התקרית הזאת. הוא גם מבין, אני חושב, שהוא עשה שגיאה, שהוא הזכיר נתונים לא בדוקים בצורה... בוא נניח לשולץ, בוא נדבר על קרי. עכשיו תגיד לי, מה חשבת על עצמך? לא נכונה, אבל זה קורה. מה חשבת על עצמך כשאמרת שהדברים שלו הם בלתי נסבלים? מה חשבו כל עמיתיך כשהעליבו אותו כל כך? אדם שבאמת... משקיע יומם ולילה כדי לקדם פה עניינים, כדי לעשות, אתה יודע, אמריקאים אוטוטו גם יתייאשו מאיתנו וילכו למחוזות אחרים. מה חשבת באופן אישי? לא, כשרשת על עצמך להגיד שהדברים שלו הם בלתי נסבלים, זה חורג אפילו מכל נימוס דיפלומטי אלמנטרי. לא, אני חושב שפה את טועה ומגזימה.
וגם את, אני מציע לך, לא מראש, שמעתי גם את דברי הפתיחה המרתקים שלך, שבאו ואמרו שכאילו הפוליטיקאים והמדינאים בישראל הם, אפשר לחשוב ביחס למדינאים בכל מדינה אחרת, בושה. אז זה לא כך, ואסור לעשות הכללות. הדברים של קרי התפרשו כאיום, אולי הוא לא התכוון, אבל כך זה יצא, כך זה הובן, כך אמרו כותרות העיתונים, הוא היה צריך להיות זהיר בדבר הזה. אני רואה בקרי ידיד של ישראל, הערתי לא לגופו של אדם, אלא לגופו של עניין, לגופה של האמירה שלו, ושקרי הבהיר את הדברים, כי יומיים אחר כך קרי באמת אמר שהוא לא רק שהוא לא קורא לחרם, אלא שהוא מתנגד לחרם, ושהוא יסייע לנו כנגד ניסיונות חרם, אם יהיו, אנחנו גם תמיד מנפחים קצת את העניין. לא יחרם, אתה לא באמת מאמין, אתה חושב שהוא מגזים? אני גם שיבחתי אותו על העברה הזו, ואמרתי שאנחנו ממשיכים לראות בו ידיד ישראל, גם שיש איתו מחלוקות, ועוד יהיו מחלוקות גם עם קרי. בעצם העניין, אתה לא מאמין באיום הזה שבאמת אנחנו, אגב, שר האוצר שלנו, יאיר לפיד, אמר בעצמו, אנחנו נחזיר את הכלכלה שלנו אחורנית הרבה מאוד שנים, אם לא יהיה פה תהליך מדיני. אני חושב שאסור לנו להלך אימים על עצמנו. מצד אחד, אנחנו צריכים לקחת כל איום ברצינות. אנחנו רואים את המאמצים של הפלסטינאים לנסות לחולל נגדנו מערכה של דה-לגיטימציה והחרמות. עד היום היה פה ושם הצקה נקודתית לאיזה מוצר מבקעת הירדן או מהתנחלות אחרת. עד היום לא היה חרם אפקטיבי על ישראל. אני חושב שאנחנו נצליח למנוע חרם משמעותי או פגיעה משמעותית בכלכלת ישראל, אנחנו נערכים לזה, אנחנו עובדים על זה, אבל אני חושב שמצד שני אסור לנו להפחיד את עצמנו. בסוף בסוף, השיקולים שאנחנו צריכים לשקול, הם לא שיקולים של... גם שיקולים של מעמדנו בעולם, אבל קודם כל שיקולים של האינטרס הלאומי והביטחון הלאומי שלנו. האפשרות של הפגיעה במעמדנו, האפשרות באמת של חרם על ישראל, היא לא זה ש... זה לא צריך להיות מרכיב אפילו בהחלטות המדיניות שלנו? תראי, אני גם אמרתי לחלק מהאורחים הנכבדים שלנו, מאירופה וממדינות אחרות, והם כולם הבינו את הדבר הזה. אמרתם, תראו, מה שעומד פה על הכף, הוויכוח בישראל, על תהליך השלום, על הסדר אפשרי, הוא ויכוח שנוגע באינטרסים הכי יסודיים ובסיסיים שלנו. מצד אחד, רוב אזרחי ישראל לא רוצים מדינה דו-לאומית, אלא רוצים מדינה יהודית, ומצד שני, רוב אזרחי ישראל גם חוששים מאוד ובצדק שבמקום הסכם שלום אנחנו נקבל רק פיסת נייר, ושמה שקרה בעזה אחרי היציאה הישראלית עלול לחזור על עצמו, גם במקרה של הסכם עם הפלסטינאים ביהודה ושומרון. לכן הדברים, את יודעת, זה לא אפילו ההתלבטויות של אנגליה לגבי צפון אירלנד. אנחנו מדברים כאן על הדברים שנוגעים ממש לקיומנו, לאינטרסים הלאומיים הכי בסיסיים שלנו, ולבוא להגיד לנו, אם לא תשמעו להצעתנו, אז נפגע בכם כלכלית, או אם תלכו עם ה... הצעה שלנו, אז נצ'פר אתכם כלכלית. אתה זה לא מאמין, מכובד ולא לעניין. אתה לא מאמין בכל הזמן שמשחית כאן ג'ון קרי כדי להגיע להסכם? אתה לא מאמין? אתה מאמין או לא מאמין? ואני רוצה באמת תשובה חד משמעית. לכל המהלך הזה, המתווה הזה יונח על שולחן הממשלה בתוך זמן קצר, שבוע, שבועיים, שלושה, אולי חודש. תשמעי, יש אנשים דתיים שאני מאוד מכבד שהם מאמינים או לא מאמינים לצד זה או אחר. אני משתדל להסתכל על הדברים באופן רציונלי. ואני אגיד לך מה עמדתי, היא קצת יותר מורכבת ממאמין או לא מאמין. עמדתי היא שאנחנו מעוניינים לקדם את המסע ומתן הזה, ומעוניינים לקדם הסדר. אבל אנחנו בצדק ספקניים וסקפטיים. מדוע? את יודעת מה, אני אתן לך, לא רק בגלל ניסיון העבר, בגלל מה שקרה לנו בעזה, או מה שקרה לנו אפילו אחרי אוסלו, שנאלצנו לכבוש מחדש בחומת מגן, את שכם וג'נין ורמאללה ולהילחם, כי התחיל טרור של מתאבדים. אלא מסיבה אחרת, רק השבוע שמענו את אבו מאזן, והוא נשמע כמי שהחליט לפוצץ את המסע ומתן איתנו. כי מה הוא אמר? הוא אמר, הדבר הכי בסיסי של הכרה הדדית, של שלום, של הכרה בזכות העם היהודי למדינה משלו, אני דורש מדינה לעם הפלסטיני, הכרה בזכות
בקיומו של העם היהודי ובזכותו למדינה משלו, בזה אינני מוכן להכיר. עכשיו, מה הפירוש הדבר? אני אסביר לך מה הפירוש הדבר. זה מאוד מאוד למה פשוט. למה זה חשוב כל כך למה זה חשוב כל כך שיכירו כאנו כמדינה יהודית? אנחנו כבר כל כך הרבה שנים מדינה יהודית, כבר הצלחנו לעשות שני הסכמי שלום עם שכנים לנו, אסביר לך למה ועוד לא הכירו בנו כמדינה יהודית, למה זה חשוב? אם תקשיב שנייה, אני אסביר לך למה זה חשוב. עד כדי כך שאתם יכולים לפוצץ על זה. ואולי גם כמה אנשים שלא מבינים יבינו. זה לא חשוב, זה הכי חשוב. עכשיו אני אסביר לך למה. כל שלום מתחיל בהכרה הדדית. דרך אגב, תהליך השלום בינינו לבין הפלסטינים התחיל שיום אחד החלטנו להכיר בקיומו של עם פלסטיני. עד אז גולדה אמרה, אין עם פלסטיני. אם אין עם פלסטיני, אין טעם לדבר עם אשף או עם נציגים של העם הפלסטיני, כי אין עם כזה. אמרה, יש עם פלסטיני, אנחנו מכירים. יעל, תני לי להסביר, את שואלת, ועכשיו אני אנסה להסביר, אולי אפילו את תשתכנעי. אני מניחה שאת ההסבר שלך, כבר שמעתי. תני לי להסביר. עכשיו אני אסביר. באים הפלסטינאים ואומרים כך, אין עם יהודי, היהדות היא רק דת, ממילא אין היסטוריה יהודית, כל ההיסטוריה היהודית, הקשר לארץ, ההיסטוריה של התנ״ך, של בית שני, היא זיוף אחד גדול, אין עם יהודי, אין היסטוריה יהודית, אין זכות לעם היהודי למדינה משלו, כי אין עם כזה. אנחנו לא מוכנים אפילו לקבל... רגע, שנייה, הם לא מוכנים... תשאלי את אבו מאזן אם הוא מוכן אפילו לומר שהוא מאמץ את החלטת החלוקה של 1947. הוא אומר לא, כי שם כתוב מדינה יהודית. עכשיו באים אנשים, את יודעת, אנחנו כל כך רגישים, כי זה כבר הפך לקונצנזוס, שמישהו בא ומכחיש את השואה היהודית, אפילו אם זה אויב. אנחנו לא אומרים מה אכפת לנו שאחמדינג'אד מכחיש את השואה, אנחנו אומרים תראו מה קורה פה וזה לא יעלה על הדעת, ולא מוכנים לקבל את זה. שמישהו בא ומכחיש את כל ההיסטוריה היהודית ואומר יש עם פלסטיני אבל אין עם יהודי, יש זכויות פלסטיניות אבל אין זכויות יהודיות, מי שאומר כך אולי מוכן להסכם מדיני אבל לא להסכם שלום. מי שאומר כך מנסה לפוצץ את המסע המתן לשלום. עכשיו אומר ראש ממשלת ישראל שהוא מייצג את מדינת ישראל יותר מכולנו, יותר ממך וגם יותר ממני, אומר ראש ממשלת ישראל בנימין נתניהו, שאנחנו אומרים שלום, אנחנו מתכוונים לא רק להסכם מדיני, אלא לשלום, ושלום מתחיל בהכרה הדדית. אנחנו נהיה מוכנים להכיר במדינה, או בזכות העם הפלסטיני למדינה משלו, בכמה תנאים, אבל התנאי הבסיסי ביותר, הראשוני ביותר, זה הכרה בזכות העם היהודי למדינה משלו, ואומרים לך הפלסטינאים, אנחנו לא מכירים בקיום העם היהודי, אין לכם זכות הגדרה עצמית, אין לכם זכות למדינה משלכם, מה שיש זה יש מדינה שקוראים לה מדינת ישראל, שהיא חזקה ואי אפשר להשמיד אותה, אז נכיר בה דה פקטו. אומרים לנו הפלסטינאים אלה מילים, ובא אבו מאזן ואומר בואו נעשה הסכמים, והוא מציע הצעות פרקטיות, ואומר שנאטו יהיה פה וצהל שיהיה פה עוד 5 שנים, ואתה מגדיר את האדם הזה, שהוא הפרטנר שלנו, אין מה לעשות, כאנטישמי מספר אחת בעולם. עכשיו אני שואלת אותך, מי יאמין לך שאתה רוצה להגיע לאיזשהו הסכם עם האדם שנתפס בעיניך כאנטישמי מספר אחת בעולם? יעל, סליחה, את יודעת מה ההבדל ביני ובינך? ואולי זאת הסיבה שאני גם הייתי שלום עכשיו וזזתי ימינה. שאני עם כל ההתלהבות שלי מהשלום, דרך אגב, וגם מהביטחון, לא מוכן לעשות שקר בנפשי. אני רוצה שלום, ואני רוצה הסדר, ואני רוצה מדינה יהודית, אבל אני לא מוכן לבוא ולומר, אומרים שאין עם יהודי, מכחישים את ההיסטוריה היהודית, אומרים שליהודים אין זכויות כעם, זכות להקים מדינה משלהם, בוא נתעלם מזה, בוא נגיד שזה רק מילים. אלה לא רק מילים, שמישהו מכחיש את השואה, את לא אומרת זה רק מילים. וכאן, שמישהו מכחיש את ההיסטוריה היהודית, אז משום מה, את אומרת, להכחיש את השואה, זה לא רק מילים, זה מסוכן מאוד, אבל להכחיש את ההיסטוריה היהודית, או לומר שאין עם יהודי, זה בסדר. זה לא בסדר. אסור לנו לוותר על זה. מי שמעוניין בשלום, מי שמעוניין בשלום אמת, אז אני רוצה מי שמעוניין בשלום אמת צריך להבין ששלום אמת לא מתחיל מהסדר, הוא מתחיל מהכרה הדדית. והפלסטינאים מסרבים להכיר בנו, אז אני רוצה ובזכותנו להכרה עצמית. אז אני רוצה להבין,
איפה באמת עומד השר שטייניץ? האם בעצם, בעצם, אתה שייך לאותה חבורת שרי ליכוד ואחרים שהפגינו ביום חמישי בעד בנייה, באי אחת, לבנות את ההתנחלויות, כי לא מאמינים ולא מוכנים ללכת אל ההסכם הזה, או שאתה שייך לאותה חבורת שרים שתהיה מוכנה, ועל זה מדברים היום כל הפרשנים, אולי, ללכת אפילו פילוג בליכוד למען השגת הסכם שלום, ללכת עם נתניהו, ללכת לחבור לליברמן, לעשות פיצול בליכוד, לאותם שרים שמאמינים בשלום, ילכו עם נתניהו, ילכו עם ליברמן, יעשו שלום. איפה אתה נמצא? ואיזו קבוצה? שוב, יעל, התשובה היא מאוד פשוטה, אבל היא לא פשוטה כמו שהתשובות שאת נותנת לעצמך. התשובה היא תלוי בטיב המילוי. תלוי בהסכם. את רוצה, אולי אצלך יש תשובה מוכנה. יש אנשים שאומרים, כל הסכם נחתום. לא חשוב מה יש בו, מה התנאים, מה הסיכונים. יש אנשים מהצד השני, מהימין הקיצוני, שאומרים, לא לחתום על שום הסכם. רוב, את יודעת מה, אמרתי לא מזמן לשר חוץ אירופאי בכיר, אמרתי לו, תראה, הוא שאל אותי מה עמדות הציבור בישראל. אמרתי לו, תראה, אני מעריך שיש 15% בציבור הישראלי. שמתנגדים לכל הסכם, ואומרים ארץ ישראל השלמה, אין מקום לשום הסכמים, צריך גם לחזור אולי לעזה, ויש 15% שאומרים, בוא נחתום על כל דבר, ולא חשוב אם זה לא יהיה שלום ולא יהיה ביטחון. אבל יש 70%, לא ה-15% הקיצונים בשני הצדדים, אלא יש 70% מהציבור הישראלי, שמוכנים ורוצים הסדר, אבל רוצים להיות בטוחים שתמורת הסדר נקבל שלום אמיתי וביטחון אמיתי, ולא רק פיסת נייר. ואת מנסה לבוא ולהגיד לי, בוא תחליט אם אתה בשלום עכשיו או בנוער הגבעות. אתה עוד שתי דקות, אתה לא בשלום עכשיו. אתה בהחלט לא, נכון. אתה בזרם המרכזי שמוביל... הבחנה טובה. שמוביל אותו ראש הממשלה, שמוביל אותו ליברמן, ואנחנו כבר יודעים לאן זה הולך, הרי זה לא מאוד אבסטרקטי. מתווה קרי יוביל בסופו של דבר חזרה לקווי 67 עם תיקונים, עם חילופי שטחים, עם הכרה במדינה היהודית, בלי זכות השיבה, כנראה באיזשהו אופן חלוקת ירושלים. ככל הנראה, נתניהו, ליברמן יובילו כנראה לכיוון הזה. האם אתה תהיה איתם? את שואלת שוב על מתווה שאת אולי מכירה אותו טוב ממני, כי אני לא יודע בדיוק מה הוא יודע אומר. את כולו, כל הציבור שיושב פה מכיר אותו. אני אומר לך, מה יהיה? יהיה משהו קצת אחר ממה שאת מתארת. ככל הנראה, מתווה קרי, מה שמכונה מתווה קרי או נייר קרי, יהיה נייר של עמדות אמריקאיות או... עמדות של שר החוץ האמריקאי, שהוא המתווך הראשי כאן, ששני הצדדים יהיו להם הסתייגויות ממנו. אנחנו ודאי לא נסכים לחלוקת ירושלים, ולא נסכים לוותר על בקעת הירדן ועל דרישות הביטחון הבסיסיות שלנו, בלי קשר למתווה כזה או אחר. אבל מצד שני, הערכתי היא שאנחנו נמסכים גם אם יהיו לנו הסתייגויות, להמשיך את אותו מסע ומתן שלנו. מול הפלסטינאים. מה שאבל אני רואה, ושוב את מתעלמת ממנו, ואת שוכחת שלטנגו צריך שניים, לפעמים שלושה. בא אבו מאזן בתקופה הרגישה הזו, באים אבו מאזן וסאיב עריקאת, ועל הדבר הכי בסיסי, בפנינו, בפרצופנו, הם אומרים לנו, אנחנו לא מוכנים להכיר בזכות העם היהודי למדינה משלו. זה בעיניי אחד המכשולים הכי בסיסיים, הם מוכנים להכיר בישראל, אבל לא מוכנים להכיר בזכות העם היהודי להגדרה עצמית או למדינה משלו, כי טענתם שאין בכלל עם כזה ואין היסטוריה יהודית והכל זיוף אחד גדול. עם דבר כזה, איך אומרים בסלנג, לא הולכים למכולת. ביום שלישי, פנח וז'נבה, שוב הוועידה בנוגע לגרעין האיראני, זה התחום שאתה מופקד עליו בממשלת ישראל. עכשיו, אני רוצה שתעשה את זה בקיצור, כי אנחנו קצת גלשנו בעניין הפלסטיני. איפה אנחנו עומדים? כמה אנחנו רחוקים מהעמדות האמריקניות בנושא הגרעין האיראני? אכן, ביום שלישי הקרוב, באמצע השבוע, ייפתח מסע ומתן הכי חשוב על האפשרות להסכם קבע על הגרעין האיראני. זה דרך אגב יהיה בווינה הפעם, לא בג'נבה. אמרתי ז'נבה, וינה, כמובן. אמרת ז'נבה, הסיבובים הקודמים היו בג'נבה, זה בסדר.
ואכן, המשימה הכי חשובה שלי כשר המודיעין, מבחינתי, זה להיות מופקד ולטפל בכל המאבק המדיני והמודיעיני מול הגרעין האיראני. כי אולי זה קצת ירד מהכותרות בשבועות האחרונים, אבל הנושא הכי קריטי עדיין לקיומנו ולעתידנו זה שאלת הגרעין האיראני. מה שיקרה, מה שיתחיל ביום שלישי, זה יהיה מסע ומתן ארוך, ואני דיברתי עם הגורמים השונים וגם נפגשתי עם הגורמים האמריקאים, גם דיברתי איתם בטלפון, ממש גם בימים האחרונים. מה שהכי, מה שיקבע את גורל העולם כולו, האם העולם הולך להפוך למקום מסוכן הרבה יותר או בטוח, יהיה התוצאות של המסע ומתן. עכשיו, אנחנו עובדים בצורה מאוד צמודה ואינטנסיבית, וזה מאמץ עיקרי לא פחות מהמסע ומתן עם הפלסטינאים. כי זה ממש קשור לביטחון הקיומי שלנו. אנחנו עובדים מכל הצדדים כדי לנסות ולהבטיח שאם יהיה הסכם עם איראן, הוא יהיה הסכם כזה שאנחנו נוכל לישון בשקט. הסכם שלא ישאיר את איראן כמדינת סף גרעינית, הסכם שבו לאיראן לא יהיו צנטרפוגות להשארת אורניום, לא יהיה קור ליצירת פלוטוניום, ולא תהיה תוכנית נשק סודית, ובנוסף לכך, הסכם שבו רמת הפיקוח הבינלאומי על איראן, כולל הפרוטוקול הנוסף, תהיה חזקה הרבה יותר מה שהיום. זה לא יקרה. זה לא הולך להיות הסכם שישראל תהיה מרוצה ממנו, נכון? אנחנו לא אמרנו נואש. אנחנו נותנים סיכוי לדיפלומטיה. אני מוכרח להגיד שהיו לנו חילוקי דעות מאוד קשים על הסכם הביניים. בהסכם הביניים אנחנו חשבנו שכל הקונספט מוטעה, שצריך ללכת ישר להסדר קבע. אבל למרות חילוקי הדעות הקשים, הצלחנו להכניס כמה שיפורים משמעותיים בהסכם הביניים, כמו פירוק האורניום של ה-20% או הפסקת בניית הכור בערק, שלא היו בגרסה הראשונית. אנחנו עכשיו עובדים מאוד קשה עם האמריקאים, וגם עם האירופאים, הבריטים, עם הצרפתים, אפילו עם הרוסים, הגרמנים, ולעיתים יש לנו השפעה, זה לא שמקבלים אוטומטית את כל עמדותינו. דבר אחד אין לנו. לעיתים יש לנו השפעה בעניין הזה. דבר אחד אין לנו. אנחנו כבר לא באמת יכולים לחזור ולהגיד, אם זה לא יקרה, אז אנחנו נפציץ, או אנחנו שומרים לעצמנו את האופציה הצבאית. זה לא באמת קיים, נכון? אנחנו באמת באמת, כפי שגם הבהיר וחידד ראש הממשלה, אומרים את הדבר הפשוט הבא. אנחנו נותנים סיכוי לדיפלומטיה, אבל אנחנו שומרים את כל האופציות, כולל הצבאית, שמדובר בביטחון ישראל. אנחנו עוד אומרים את זה? שמדובר בביטחון. כשברור שאמריקה לא תהיה איתנו, אנחנו עוד אומרים את זה? תראי, גם במקרים, שוב, אני לא רוצה בכלל להיכנס לסוגיה מה ישראל יכולה או צריכה לעשות בחינה צבאית מול איראן, אבל שמדובר ממש בביטחון הלאומי שלנו, שהיה מצב, אף פעם זה לא דומה בדיוק, אבל היה סיפור עם קור בעיראק בזמנו, ולפי התקשורת הבינלאומית גם סיפור עם איזושהי תוכנית גרעין וקור בסוריה, שאנחנו הגענו למסקנה בעבר, שאין לנו ברירה אלא להגן על עצמנו, עשינו את זה. עכשיו אנחנו נותנים סיכוי לדיפלומטיה, ואנחנו משמיעים את עמדותינו, ואני יכול לומר לך שאתמול סיכמתי, ווונדי שרמן, תת שרת החוץ, שהיא ראש הצוות האמריקאי למסע ומתן, גם אחרי הסבב הראשון בווינה תגיע לכאן לארץ, להיפגש איתי עם המלל, לעדכן אותנו ולשמוע ביתר פירוט את ההערות שלנו, גם הטכניות, גם המודיעיניות בנושא הזה. אנחנו עובדים מאוד צמוד עם כולם, אבל מזכירים לכולם כל הזמן. אנחנו היחידים שאחראים לביטחוננו, ואם ביטחוננו הלאומי יהיה בסכנה, אנחנו נשקול את כל האופציות. כלומר, אתה עדיין ממשיך ביומים האלה, וזה מזכיר לי איום אחר שלך, שהשתמשת בו השבוע. אגב, אופס, נפלו עוד שתי רקטות באשקלון, ואתה אומר, אם זה ימשיך, אנחנו ניכנס לעזה ונפיל את החמאס. אתה באמת מאמין בזה? אנחנו יכולים להיכנס לעזה ולהפיל את החמאס? זה כמעט כמו שאנחנו יכולים להפציץ את איראן, אתה יודע? קודם כל, אני שומע את הניסוחים שלך, שמיוחסים אליי, אומנם, אבל נשמע לי שאת הרבה יותר בוטה ממני הבוקר. לא, אני אצטט לך את זה במדיה. את נשמעת לי הרבה יותר בוטה ממני. אבל עכשיו אני אגיד לך מה זה... אני בעבודה, אתה יודע. כן, עכשיו אני אגיד לך, אני... ניכנס לעזה ונפיל את החמאס, ממש ככה. אני אכן חושב שזה בהחלט דבר שאנחנו שוקלים, נשקול, ויכול להיות שנצטרך לעשות בעתיד. אני מציע לך גם לא לשכוח שהתחילה האינתיפאדה השנייה
היו בישראל טענות שלא תהיה ברירה, נצטרך, אחרי שעשינו הסכם עם ערפאת, עם הרשות הפלסטינית, נצטרך לעשות מבצע צבאי גדול ולהשתלט מחדש על קלקיליה, טולקרם, שכם, ג'נין ורמאללה. ורבים בישראל אמרו, זה בלתי אפשרי. מה, אפשר לכבוש מחדש את שכם אחרי שיצאנו ממנה, ויש שם כוח צבאי לא מבוטל של הרשות הפלסטינית, או את ג'נין, שלא הייתה ברירה, והאוטובוסים בתל אביב התפוצצו, והיה את הפיגוע בנתניה ובדולפינריום. אנחנו אכן לא רק התגוננו, אלא שלחנו את צהל, גייסנו מילואים ב-2002, ושרון החליט ויצאנו למבצע חומת מגן, וכן, כבשנו את שכם ורמאללה וג'נין, וקלקיליה וטולקרם מחדש, ואז לאחר מכן, לקח עוד קצת זמן, אבל טרור המתאבדים התחיל לרדת, והיום כלומר, אנשים כן מסתובבים יכול... בתל אביב, כן, ואפילו כלומר... באים לשבת תרבות בהבימה, בלי לחשוש שהם יתפוצצו בדרכם לכאן. לכן, כשלא הייתה ברירה בעבר, השתלטנו על הערים הפלסטיניות בגדה, מחדש. ויכול להיות שנצטרך עוד איזשהו... ואם לא תהיה ברירה, אנחנו נצטרך גם, זה לא יהיה פשוט, אבל נצטרך גם לשקול דבר דומה בעזה. כן, אתם יודעים, זה מעניין לדבר עם הדוקטור לפילוסופיה, יובל שטייניץ, כי בחיים אחרים, מחבר הספר הרב המחר, הזמנה לפילוסופיה, עוד היינו יכולים לפגוש אותך בהפגנה הזאת, או בעצומה הזו של אנשי הרוח והאומנים שחתמו על לעשות שלום ותמיכה בקרב וכן הלאה. המהפך שעברת הוא באמת לא יאומן. עוד היית יכול להיות שם עם אנשי הרוח האלה. את יודעת, אני לא מתבייש בכלום. הייתי בעברי איש שלום עכשיו, ולאחר הסכמי אוסלו, לא דווקא בגלל הטרור, אלא יותר בגלל ההסתה, שראיתי את ההסתה בטלוויזיה הפלסטינית, את ספרי הלימוד, הגעתי למסקנה ששלום קל ומהיר שיבטיח את עתידנו לא יהיה פה, וצריכים להיות יותר זהירים ויותר ספקנים, ועברתי ימינה. אני מציע לכולם, לכל בן אדם, תמיד תמיד לנסות לא רק לדבוק ב... אמונות הטבעיות שלו או מה שהוא הביא איתו מהבית, אלא לחשוב בראש פתוח, לראות את העובדות, לראות את המציאות בלי כחל וסרק. זה לא נעים, כי המציאות שלנו היא לא פשוטה, והמזרח התיכון הוא לא השכונה הכי קלה בכדור הארץ. זו אולי השכונה הכי קשה בשלוש שנים האחרונות, זה בכלל עם האביב הערבי, כל המזרח התיכון במאומת אלוהים, עם שפיכות דמים נוראית בתימן, במצרים, בעיראק, בסוריה, בלבנון. הכל רוחש וגואש בלוב ומשתנה סביבנו, ואנחנו כאן מדינה יהודית דמוקרטית קטנה שצריכה להתקיים כאי של יציבות בתוך כל הסערה העצומה הזו. ודרך אגב, עם כל הצרות שלנו, שמסתכלים בערך באמת בפרספקטיבה היסטורית לאורך העשורים, ברוך השם, לא שהגענו למנוחה ונחלה, אבל יש לנו כאן מדינה שלא פתרה את כל בעיותיה, אבל מדינה יפה, משגשגת, דמוקרטית למופת, שמצליחה לשרוד בתנאים הקשים הללו עשור אחרי עשור. אנחנו מקווים שיום אחד נגיע לשלום, ושיום אחד המזרח התיכון יירגע, ויהיה פה אירופה מסביבנו. אבל זה לא כל כך פשוט כמו שאת חושבת. מצוינים לסיום, אני מאוד מודה לך, השר יובל שטייניץ. תודה רבה לכם ושבת שלום. תודה רבה.